קטעים נבחרים מהטוויטר של הרב לייטמן. א', האום הוא במה למילים ותולו. אם נמשיך ללכת סחור סחור, במקום לטפל באיגו שלנו ישירות, אז נזרק חזרה לתקופת האבן. התקווה היחידה שלנו היא לעזור זה לזה להתעלות מעל האיגו. ב' המקום הצר והדחוק אלה חיי האדם שחש את עצמו בלבד. עיניו מופנות, תדיר פנימה, לחפש סיפוק רגעי לגופו. רוח של חיים נושבת בו רק כשהוא פורץ מבין המיצרים אל הרגשת הזולת. לדאוג להם, להיות איתם כאיש אחד בלב אחד. ג. בעתיד הקרוב נתחיל להרגיש שאנחנו לא מסוגלים יותר להחזיק בחיים. החומר כבר לא ימלא אותנו. המצב המדרדר במדינה יוסיף להכבדה ונרגיש חנוקים. נדחפים לפינה ואין לאן לברוח. צר פה וחשוך כמו בצינוק. חייבים לצאת, לפרוץ לאור יום, למקום שיש בו רוח. ד. מה השגנו על ידי השבירה? את האיגו שלנו. מצד אחד, ככל שאנחנו שונאים זה את זה ורחוקים זה מזה, כך אנחנו בחוסר אור. אבל מצד שני, רק מתוך המצב החשוך הזה נוכל להבין מהו האור, מהו הבורא. על זה נאמר כי יתרון האור מתוך החושך. היי, אם נתקרב זה לזה ונקבע שאנחנו באמת עם אחד ואחים זה לזה ולא רק אחים לצרה, אז נבנה כאן את ארץ ישראל בצורה החדשה ולא יהיו לנו מתנגדים.